אני כבר מגיעה לקליניקה של אופיר בערך שנה. אני צופה בו ולומדת המון. ואני יכולה רק להגיד המון המון דברים טובים. נתחיל עם זה שיש קייסים מעניינים, ואופיר תמיד יש לו המון ידע להגיד, בין אם זה למטופל ובין אם זה בין המטופלים שהוא בא ואומר לי, ראית את זה, עשית את זה, ראית שעשיתי ככה. שפע של ידע. ומעבר לכל הידע שאני מקבלת, בין אם זה מערבי ובין אם זה סיני, אני מקבלת גם המון המון הבנה על יחס בין אישי, על איך הדברים צריכים לקרות, על הגישה של מטפל למטופל. והדברים האלו הם פרייסלסים בעיניי. ומעבר לכל, אני באמת באמת רוצה להגיד שאני חושבת שאופיר הוא מורה. זה כאילו, הוא מטפל, נכון? הוא מטפל, אבל לפני הכל הוא מורה וזה ממש ניכר. וכל מי שיזכה בו כמורה יהיה שמח ויקבל המון.